בואו לרדת במשקל בשיטת מרזים וזוכים, ולהרוויח כפול בעזרת ערכות הדיאטה החדשניות Easy Lost. הדיאטה של Easy Lost מציעה ערכה להורדה במשקל עד 6 קילו, וערכה נוספת עד ל10 קילו. אנו מאמינים שהתמריץ הטוב ביותר להורדה במשקל, בנוסף למרכיבים הטבעיים, הוא גמול כספי. אחרת, איך תוכלו להשוויץ בגזרה החדשה שלכם? כל מה שצריך לעשות, להתחיל את השימוש בערכה המתאימה לכם, לספר על הצלחתכם באתר שלנו, והצ'ק בדרך אליכם. הקיץ הזה כולם יסובבו את המבטים אליכם, בזכות הערכות של Easy Lost, הכוללות כמוסות טבעיות לירידה במשקל, סרטונים שיחזקו לכם את הביטחון וההצלחה בירידה במשקל, תפריטים ומתכונים לאורח חיים בריא, טיפים מקצועיים על ידי מומחים ופורום ליווי ותמיכה לאורך כל הדרך. הצטרפו עוד היום למבצע מרזים וזוכים של Easy Lost ותתחילו להרוויח בגדול.